ונכנסת לישראל, יוסיף התאל, שלום. שלום רב. טוב, היינו שמחים לדבר איתך על השפעות מזג האוויר, על התיירות הנכנסת, למרות שהרבה מאוד תיירים נהנו מאוד בחודש האחרון מהשמש הישראלית, ראינו אותם אפילו בים, אבל אנחנו רוצים לדבר דווקא על המציאות הביטחונית וההשפעות שלה. אז נתחיל עם ההווה, עם התכלס, עם הטווח הקצר, האם כבר נרשמו איזה שהם ביטולים או ירידה בהזמנות שאתם קושרים אותה להסלמה? אנחנו קיבלנו הרבה מהטלפונים מודאגים, כי מצב עליית כל מה שמשודר כרגע מישראל, ושאנחנו עומדים בפתחה של איזושהי תקופה מאוד סוערת, שהשיא שלה יהיה ברמדאן, זאת אומרת, לא מדובר באירוע שהיה בסוף שבוע, העולם בסוף השבוע היה עמוס בכותרות על ישראל. אנחנו קיבלנו הרבה טלפונים, אנשים צריכים להעביר לנו כסף, רוצים לוודא שהם יוכלו לבטל את ההזמנות, בגלל המצב הביטחוני. אנחנו בסך הכל התחלנו את השבוע, מה שהפתיע אותנו שבסוף השבוע יצאו איתנו קשר שהמסבים בכל הסגורים. היינו אמורים להתחיל את הראשון בספטמבר בעצם בסערה, אנחנו מתחילים אותו כי אי אפשר לבטל מהיום להיום, אבל הסנטימנט הזה שבהגה אנחנו לא זוכרים אותו כבר משהו כמו 5-6 שנים. ככה שזה חדש לנו. כשאנחנו עדיין מנסים להתאושש, לא הגענו אפילו למספרים של 2019, וזה נראה שאנחנו הולכים לקראת תקופה של עוד פעם, עלולה להיות גם מתוסקת. כן, אתה אומר, זה עלול להיות, אבל עוד לא ברור מה יהיה. איך אתם בכל זאת מנסים להתגבר על זה? מה המסר שאתם משדרים החוצה? אנחנו תמיד אומרים שפה יותר בטוח מאשר כל מקום בחו"ל, עם כל הכבוד לתמונות עדיין, אבל התמונות שיוצאות מכאן זה נראה כמו שיש מלחמה. שמעתי את הרעיון גם קודם עם הבחור שמלווה את החבר שלו עוד מעט בהלוויה, ומשדרים אווירת מלחמה, אז אני לא חושב שאף אחד מאיתנו גם לא היה רוצה לנסוע למדינה שיוצאים מן התמונות, כמו שיש עכשיו ברקע שלי, ומהרעיונות כל הראשים המדברים באולפנים מדברים באופן כזה שגורם לאנשים שחשבו להגיע לדחות את הנסיעה שלהם. כרגע אנחנו מבטיחים שאם במועד הנסיעה אנשים יוצאו לבטל, אנחנו בשותפים העסקיים שלנו, בתי מלון, אתרי התיירות, אוטובוסים וכו', נשיב את הכסף ללקוחות, כי אחרת הכל היה מתרסק כרגע. אנחנו לא יכולים להבטיח שהכל יהיה פה שקט והכל יהיה בסדר. כן. אבל לפני זה, אגב, היום נגיד אירועים אפילו של טילים על תל אביב. אבל זה היה אירוע שהתחיל ונגמר, הוא לא נגע בתיירות הנכנסת. אנשים גם לא רצו אפילו לעזוב תוך כדי הביקור שלהם. כן. עכשיו זה משהו אחר, גם הכניסו לשפה את המילה אינתיפאדה 3, אנחנו בצרות סך הכל. תוסיפי לזה את זה שהאוצר החליט... אז תכף נדבר על האוצר, אבל אתה אומר, קודם כל, הטרמינולוגיה צריכה קצת להשתנות, להרגיע. ועכשיו הזכרת כבר את האוצר, וזה הנושא הבא שלנו. אני מניחה שזה שבאוצר רוצים עכשיו לבטל את הפטור ממס לתיירים שמגיעים לישראל, עוד יותר מקשה עליכם לשכנע אותם להגיע בכל זאת לארץ. זה מדאיג אותנו יותר מהמצב הביטחוני. מדובר על ענף ייצוא מספר 6 שמכניס דולרים למדינה, כמו כל התעשיות הביטחוניות, שמייצר 10% ממקומות העבודה בפריפריה. עכשיו, את רואה באיזה ענף אנחנו רוצים, שהוא עדיין בתוך משבר, והוא נע בין משברים, וזה, אין תקדים לזה שמנסים להטיל מע"מ על ענף ייצוא. אגב, בפורום הכלכלי העולמי, יש דירוג של המדינות, יוקר של המדינה לתיירים, יש דירוג של 117 מדינות, ישראל היא מקום ראשון, בדירוג שלהם זה מקום ה-17, אנחנו הכי יקרים בעולם. ישראלים נסים מכאן לחול, כי יקר פה, אז מישהו בממשלה חושב שאם נוסיף מע"מ זה יביא יותר תיירים. מצד שני הם אומרים שאם נניס מכאן את התיירים, אז הישראלים יהיו כאן וינפשו בארץ. בקורונה שהישראלים היו כלואים בישראל, התיירות הנכנסת לא מגיעה לים המלח ואילת שמהווים את עיקר תיירות הפנים במדינת ישראל, אנחנו מטיילים בפריפריה בעיקר, בגליל, והישראלים לא הגיעו בכלל למקומות האלה. כן. לכן כל התוכנית הזאת נראית על סף ההזויה, בטח לאור המצב. אז כשאומרים באוצר שהנזק לענף יהיה מזערי, כמעט לא ניתן להרגשה, מה התשובה שלך?
התשובה שלי היא שאין גבול כנראה לספינים. אין נשען, לפחות בהודעה שלהם, בהחלטת הממשלה, כותבים שהם נשענים על מחקר של בנק ישראל. התקשרנו לבנק ישראל. מדובר על מחקר מ-2011 שסקר את שנות ה-90. אנחנו יודעים שעל כל עלייה של שקל, הנזק יש מינימום שקל נקודה 2. עכשיו, זה גם לא סביר שהמדינה, שהיום היא מתאוששת הכי לאט בעולם בחזרת התיירות בגלל המחירים, שהאזרחים שלה מצביעים ברגליים שיקר, שאנחנו נייקר אותה בעוד 17%, וזה לא ישנה לאף אחד. לא סביר. אני גם רוצה להגיד שמדינת ישראל היא אחראית על המקומות הקדושים לשלושת הדתות. כן. ובסאבטקסט אומרים שהציינים שמאמינים, הם יבואו בכל מקרה, לא משנה אם היה המצב. זה לא נראה טוב ולא נשמע טוב, שאנחנו מנצלים את הנושא הזה שיש לנו בלעדיות על המקומות הקדושים בשביל לגבות מחירים. אתה אומר שזה עלול להתהפך עלינו אם ירגישו שאנחנו מנצלים אותם. יוסי פתאל, תודה רבה שהתייחסת גם לנושא הזה. תודה.